היי לכולם, תודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז נכון, שוב נעלמתי ואני כנראה אעלם עוד הרבה בתקופה הקרובה. אני בשיא תקופת המבחנים שלי עכשיו, ולא קל לי, לא קל לי בכלל לשלב את כל המבחנים וכל הלחץ וכל העומס עם הערוץ. אבל היום יום שבת, אני מצלמת יום שבת, כן? ויש לי עונה אחר מבחן, אבל אני מרגישה שאני סבבה עם החומר, והגיע הזמן החדשה שעשיתי משיעין, וככה אמרתי, טוב, יאללה, בוא נעשה איזה שעה הפסקה, נצלם לכם, נראה לכם קצת מה קניתי. זה גם ייתן לי הפסקה מהלימודים, זה גם יהיה לי פן כאילו לצלם לכם קצת, וגם ממש ממש בא לי להראות לכם מה הדברים החדשים שקניתי משיעין. אני יודעת שזה סרטון שני שעולה ברצף על הזמנה משיעין, אבל זה כרגע הסרטונים שאני מצליחה כרגע לצלם. וכן, פשוט ממש ממש בא לי להראות לכם את הדברים הסופר סופר סופר שווים שהזמנתי משיעין. אז אם מעניין אתכן פשוט לדעת מה המוצרים החדשים שהזמנתי, אז פשוט יישארו איתי ותמשיכו לצפות. טוב, אז הבגד הראשון זה החולצה הזו, שהיא, כאילו הצבע של ההיסטרי וגם הבד בעיניי ממש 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 טוב, באמת, בד מעולה. יחסית לאתרים סינים ולבדים סינים, ממש ממש הופתעתי מהבד. החיסרון היחיד שלה, בעיניי לפחות, שהיא פחות מתאימה לבעלות חזה גדול כמו שלי, ולכן ככל הנראה אני לא אלבש אותה, ללא ספק השותפה שלי הולכת ממש ליהנות ממנה, אבל כאילו, באמת, אחלה של חולצה, אם אין לכן חזה גדול, אז היא תהיה מעולה, אם יש לכן חזה גדול, לדעתי טיפה פחות, היא קצת יותר מנהיה חשופה פה, והיא לא כל כך מצליחה להחזיק את החזה יפה למעלה, היא מגניבה בעיקרון, היא ממש ממש יפה, פשוט לא לבעלות חזה גדול. הסט הבא שאני אראה לכם, אני רוצה להראות לכם אותו ביחד, למרות שהרכבתי אותו לגמרי לבד ובנפרד באתר, זה החולצה הזו שעליי, שהיא פשוט מושלמת, מושלמת, מושלמת. אני גם ממש אוהבת הכיתוב שעליה, הכיתוב עם המון אופטימיות, ואני גם מתה, מתה על החצאית שאתן רואות עכשיו על המסך. אז הזמנתי את שניהם ביחד, ככה אמרתי לעצמי, טוב, ממש ממש בא לי חצאית אור צמודה, ונדלקתי על זאת מאוד מאוד באתר, היא גם לא הייתה יקרה, ואני אגיד לכם, כי מן הסתם זה לא אור אמיתי, אני גם לא אקנה לעולם אור אמיתי, אז מן הסתם זה לא אור אמיתי, אבל זה סופר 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 נוח, נכון, היא טיפה קצרה, אבל אני אישית ממש אוהבת את זה, ויש לזה בפנים בטנה כמו של מכנסון, זה בא כאילו עם מכנסון, ככה שגם אם אתן יושבות אין לכן מה לחשוש, שהתחתון שלכן יציץ, כי זה ממש בא עם מכנסון, מגניב מתחת, והיא סופר נוחה, ממש נוח וכיף לשבת איתה, ואני חושבת שהשילוב של החולצה הזו עם החצאית מכנס, או שזה לא יהיה ביחד, ממש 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 מוצלח בעיניי. מן הסתם שזה פחות לעונה עכשיו ככפו, אבל שילבתי את זה לאחרונה, את החצאית עם שריג אוברסייז ענק, וזה ממש היה יפה ביחד. וכן, אז אני, אין לי דברים רעים להגיד על הסט הזה, החולצה מושלמת, החצאית מושלמת, ואני ממש ממש ממליצה. הפריט הבא שהזמנתי זה הז'קט ג'ינס ההיסטרי הזה ברמות. לא, באמת, אין דברים, אין ג'קטים ג'ינס כאלה. הוא מושלם ממש ממש ממש. קודם כל, האיכות, ג'ינס, לכל דבר ועניין, אפילו עווה יחסית, לא הייתי מצפה שזה יגיע כזה עווה, אז זה הגיע בהחלט ג'ינס די עווה ומאוד מאוד מרשים. זה הגיע עם החורים האלה, כאן מאחורה שאתם יכולים לראות, שאליהם אני אמורה למעשה לשים, לקשור את הסרט הזה, שזה קצת כמו זמש כזה. עכשיו, באתר זה באמת ביחד, קשור עם פפיון, היסטרי וזה, וכשזה הגיע, זה הגיע עליי מפורך, כאילו אני אמורה להרכיב את זה לבד. והאמת היא שזה, גם אני מתעצלת קצת לעשות את זה, וגם אני פשוט ממש אוהבת את הג'קט הזה ככה גם בלי הקשירה הזאת. כבר הלכתי איתו כמה פעמים, הוא ממש יפה, וכן, כאילו, זה גם עצלות וגם כי זה פשוט יפה. קיצור, אחלה של ג'קט, ממליצה בחום. הפריט הבא שאני אראה לכן עליי, זה המעיל המושלם הזה. אז כן, אמרתי, אני ממש בא לי להזמין מעיל, אני פה באריאל, קר לי, אני כל הזמן חולה, גם עכשיו אתן יכולות לשמוע וגם לראות, כי אני די אדומה, שאני עדיין מקוררת, כל הזמן קר פה, כל הזמן אני מקוררת פה, והחלטתי שבא לי להזמין מעיל, יש לי אחד כזה דומה בירוק, שקניתי לפני שנה באמסטרדם, וממש רציתי עוד אחד, וראיתי שלשין יש דומה עם פרווה בפנים, הוא פשוט כולו פרווה, וזה מושלם כאילו ברמות חוץ מבידיים, אבל זה לא קריטי, כי הוא באמת מחמם. זה גוון שחור, לא שחור חזק לגמרי, במציאות הוא שחור אפרפר כזה, אבל הוא מושלם, מושלם, הוא מתאים לי להכל, הוא סופר נוח, הוא סופר מחמם, וזה באמת אחלה של מעיל לעונה הזאת, לתקופה הזאת, והוא עלה 100 ומשהו שקלים, שזה באמת כלום, כלום, כלום כסף למעיל בסגנון של זה. והדבר האחרון שהזמנתי, שלצערי אני לא יכולה לנדוד עליי ולהראות לכן, זה הפיג'מה הזו,
זו פיג'מה ממש חמודה, באתר היא נראית ממש מגניבה כזאת, גדולה, זרוקה, זה המכנס, אגב, כזה, כן, אמרתי יאללה, שיהיה לי נחמד, שיהיה לי נעים, לפעמים, כאילו, אני חוזרת וכן נעים לי כאן בלילה, ולא ממש ממש קר, אז אני לא חייבת לשים פיג'מה שהיא כאילו חונקת, אני יכולה לשים פיג'מה ארוכה בידיים, אבל דקה, ולצערי פשוט הפיג'מה הזו קצת קטנה לי, אז לצערי אני לא יכולה לנדוד אותה, ואני לא יכולה לשים אותה, כמובן שהשרפה שלי ממש הולכת ליהנות. אז אם אתן, נגיד, כמוני, תזמינו פשוט מידה אחת יותר, כי היא באמת יפה ואחלה בד, פשוט קטנה לי. אני הזמנתי מידה מדיום, ואומנם רזיתי, אז בעיקרון אני צריכה מדיום, אבל ככל הנראה בפיג'מה הזו אני צריכה לארג', אז שימו לב שהעמידות בפיג'מה הזו לא כל כך מוצלחות. וזהו, זו הזמנה האחרונה שלי מאתר שיעין. אם אהבתם את הסרטון, אני כמובן אשמח שתפרגנו לו בלייקים, ואל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור סאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה, ולחוץ על הפעמון, כדי שתקבלו התראה בכל פעם שסרטון חדש עולה לערוץ. כן, זהו, כרגיל אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי גם בעמוד האינסטגרם שלי, שם אני מנסה להיות קצת יותר פעילה, אני גם פחות פעילה בזמן האחרון, כי באמת אני סופר סופר עמוסה וטובעת במבחנים ובלימודים, ואני יושבת כאן ולומדת וממש מאחורי המצלמה כל הבלגן של הלימודים והמחשב קורה, רק שתדעו. וכן, זה באמת קשה לי, אבל אני באמת מבטיחה, אני רוצה לחזור בכל הכוח, ואני אעשה את זה אחרי תקופת המבחנים, שבקרוב הולכת להיגמר, הלוואי, אמן. אז אני ממש מקווה שאתן תהיו סבלניות ותחכו לי, ואני מתגעגעת אליכן, ואני מקווה שאתן מתגעגעות אליי. וזהו, תודה רבה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת המון. ביי!